דבר יכול להיות כאן ניסיון מעניין של ראשון. כדור דרך אבו ניל. במקומו, אז שחקן אחד כן חסר היום לשלומי דורה, אבל אין ספק שגם ההרכב הזה זה הרכב שצריך לנצח, בטח בבית. בני בחר עם כדור ארוך. יד, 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 יד! הולקו, הולקו! הנה דני, דני! בורחל מקבל את הכדור באגף שמאל. כדור של אדריאן רוצ'ט, זהו לזמי. לזמי עם תנועה יפה, שולח יופי של כדור לועד קדוסי, זו יכולה להיות ההזדמנות של ראשון! קדוסי מכניס כדור לא מספיק טוב, זה פוגע בריז'וק ויוצא לקרן. קצת יותר מ-12 דקות כאן באצטדיון באקו, התוצאה עדיין 0-0. לא ראינו יותר מדי מצבים לשתי הקבוצות, הייתה הזדמנות אחת חצי, הזדמנות לראשון לציון, בעיקר בזכות... והנה עכשיו ראשון לציון יכולה לתפוס את הכל, לא מוכנה, הכדור הולך לקדוסי, טעות של קדוסי. נזמיר. הרמה של ציון צמח. זה לא טוב.
חוזר לאחור. יש שם נבדל. כדוס עם יופי של כדור לאבוניל. אבוניל בין שניים, סוחט את העבירה. ואז מי מקבל את הכדור? מנסה לשלוח את קדוסי, אבל אקו מצליחה איך שהוא להסתדר עם זה. את זאת הוא פותח בשמאל. אחמד קסום עם כדור ארוך. ואיכשהו נזמיר מצליח לחטוף את הכדור הזה, ואקו חסרה מאחור, יש לו את לזמי, נזמיר בינתיים הולך לבד. למענה. מענה עם הכדור. גם ריצה למרכז השער, כי הביתה הזאת של אבוניל רעה, רעה מאוד. קסום מחזיר לרוצ'ט. ריינשטיין מעביר את זה לאחור. אקו תתחיל שוב. תנקות. יציאה מעניינת קדימה של ראשון עם נזמיר. הייתה הרבה יותר טובה פתאום, אלא צניחה ברמה של ראשון במחצית השנייה, לפחות ב-20 דקות הראשונות של המחצית השנייה, אבל אולי עכשיו נראה משהו עם קדוסי, מנסה לשלוח שם את זמיר, זמיר ברחבה,
כדור פוגע שם באחד משחקני ההגנה של הפועל עכו, יש שם טענה לנגיעת יד שכמובן לא הייתה. הנה נזמיר מקבל טוב מקדוסי. הרבה שחקנים בהתקפה הזאת של ראשון. עדיין זמיר מעביר את זה לרבח משמאל. הנה הרמה של רבח. הרמה של בורחל. בורחל אבו ניל איכשהו זוכה בכדור שם. ראשון, החלטה מוצדקת שלו. כי אם גרוס לא נוגע בשער, אז אקסברד נשאר לבד מול שוער. וזה מצב ודאי לחיבוש שער, וזה מצדיק כרטיס אדום לפי החוקה החדשה. שאלה אם אקו תצליח, כי עד כה היא הייתה מאוד עקרה בחלק הזה, ודאי לחיבוש שער, וזה מצדיק כרטיס אדום לפי החוקה החדשה. שאלה אם אקו תצליח, כי עד כה היא הייתה מאוד עקרה בחלק הקדמי, אמנם שלטה יותר בכדור, אמנם הניעה בצורה יותר חכמה, אבל הרבה מצבים לא ראינו מהפועל עכו. בואו נראה עם מיכאלו. אבל מתיים זוהי ראשון עם נס זמיר. תראו את נס זמיר. עדיין זמיר. זמיר עובר! זמיר לא כובש! עדיפה גדולה של קרישטול. עכו ניצלת.
אבואנזה פנוי שם לגמרי, וגם הוא הופתע מזה.